אני חושב שהם גרמו לגוגל לתת הצעה, אבל הם לא התכוונו לקחת אותה. וואלה. כן. אוקיי, בסדר, זה ייתן להם אם אני איזשהו מקבל הצעה ואני פידבק. יוצא הכי יומיים להנפקה, אז אני צריך פרסומת טובה. אוקיי. כלכלה. יפה. אוקיי. לא חשבתי על זה. כן. אני לומדת. השקפה, דיברנו על זה. השקפה. קודם אמרת לי על נושא מרוץ העכברים. נכון. אז יש לי טיפ קטן לתת לך, אני איתך. שהוא גדול, הוא משנה חיים. רוב האנשים בעולם קמים בבוקר בתפיסת עולם שכל מה שקורה בעולם קשור אליהם. אוקיי. וגם סופרמן, הגיבור על היה מתעף מזה. הדבר היחידי שאנחנו יכולים לשלוט בו זה אנחנו עצמנו. לכן המושג של מרוץ עכברים זה תוצר של המחשבות שלי. כאן עשיתי טיפה יותר לרזולוציות. יצר האדם כן? הוא הישרדותי. נכון. מה עולה לי לחיות? קצת בזבוזים, קצת הנאות, ואם אני טיפה חכם אז גם חיסכון. אוקיי? האנשים שקמים בבוקר עם חלום גדול צריכים להכין תוכנית. מתוכנית עושים פעולה, אוקיי? ואז יש תוצאה. האם יש לי זכות לחלום חלום גדול? למה לא? לא יודעת, ממניעים כאלה ואחרים, מבסיסים כאלה ואחרים. תסביר. מעבר 2024, כזה או מאחר אחר. ואנחנו לא עם האדם הקדמון. מחר 2025 ומישהו צריך לשלם פיצויים לחיילים, לצפון, לדרום, ליישובים. האם אני באמת אצליח גם לקנות בסופר וגם ללכת לטייל בטבע במונטנגרו? אחד היתרונות העצומים של עם ישראל זה שאנחנו ערבים זה לזה. אוקיי. ואם המדינה צריכה יותר כסף, אנחנו נעבוד יותר קשה כולנו.